יפה, כן. טוב, התחלתי. כן. איך זה מרגיש לך? כאילו, הרגיש לי שאני רוצה את זה טיפה יותר קרוב אחד לשני. זה היה לי קצת רחוק מדי. כן. זה ממוקם לי ביחס לא שווה לזה ולזה. זאת אומרת, זה כאילו מקביל לי לזה, וזה לא נוח. זה נוח לי, והייתי רוצה שזה יהיה לי נוח לי. שזה יהיה יותר קרוב. זה יותר קרוב. אוקיי. זה טוב לי. פה הרגיש לי שהוא נמתק לי מדי ואני לא רוצה את זה. כן. אבל כמובן, הידי שלחתי מפה, אז זה כן. נורמלי. ובוא תנסה להוריד את זה. איך אתה מעדיף להוריד את זה? מה שבא לך, תבחר מה שבא לך. תנסה גם כמה פעמים, אין בעיה שתנסה דברים שונים. זה, ואז נגיד אם אני מחזיק אותו, אבל זה לא במרכז, איך זה יכול להיות רע? כן, תניח על הרצפה נגיד לגמרי. וואלה זה מעניין, נגיד סנובורדים יש כאילו גלגלים. כן. תנסה עוד דברים בשביל להרים, כאילו עוד דרכים. כן, גם מהצדדים אתה יכול. גם מהצדדים של הכחול אתה יכול, כל מיני. עכשיו תנסה להניח באותו צורה. איך זה היה? זז לי קצת, אבל כאילו... זה הרגיש לי נורמלי וטוב, כי יש לי את השליטה באלה. זאת אומרת, אני יכול גם להרים, אבל גם לסובב. כן. כשאני רק מפה, אני לא יכול לסובב. אתה בלוק. כאילו, נו, אז תפסתי פה, מה עכשיו? כאילו, אני עושה את הפעולה הזאת, וזה לא מרגיש לי טוב. אז כאילו, באמת יש מצב ששתי ידיות פה, לאחיזה כשאני רק מעביר את זה במקום מקום כזה מסוע, אבל אולי באמת ידית וידית מרכזית, שאולי גם פה יש את שלושת אלה, ואז אני יכול להחזיק איך שנוח. אתה אוהב את זה פתאום משני הצדדים, אני רואה. מה אם תנסה אולי צד ואמצע? או... צד ואמצע? כן. או כאילו מאחורה, כן. או כזה. כזה. כן, איך זה מרגיש? או... גם יחסית סבבה, אבל זה מרגיש לי שזה כאילו כזה. אז מה הפייבוריט שלך, שאני אבין? נראה לי משהו עם שתי ידיים, כי יש לי הרבה יותר שליטה. נראה לי אלכסון. אחד באמצע, אחד בצד, או שתיים בצד? כאילו בצדדים שונים. תלוי, אם אני רוצה להרים אותו ולהתחיל ללכת, כנראה שזה היה אחד פה ואחד באמצע, והייתי מתחיל ללכת איתו, למרות שזה היה ישר. כן, ואז אני הולך איתו מהאמצע. הולך איתו מהאמצע. כאילו, איפה השתיים? לא איבדתי אותך קצת? אם אתה רוצה ללכת איתו, אז איפה השתיים שאתה רוצה? אז ללכת הייתי תופס אחד, אבל יש מצב שעכשיו הייתי רוצה לעשות אולי מין משהו, זה קצת פחות נוח. אולי מין משהו כזה. אוקיי. וסבבה לך ללכת עם זה ככה שהידית פה באמצע? איך זה מרגיש? יש פה הרבה משקל עכשיו כאן. כן. מה שמץ? לא, מים. מים. בקבוקים. זה משבש את המשוואה. כן. כשאני רוצה שלב אני חייבת? כן. תשמעי, זה גורם לי לאמץ את היד פה. כן. כי זה מגיע לי לרצפה. ואם היית יכול להחזיק את זה בשתי ידיים, כאילו, תנסה איפה המיקום הכי טוב שהיית רוצה בשתי ידיים? נראה לי לקחתי אותו. זה על שתי ידיים. אולי באמת כאילו... אני רגיל לזה. כן. ואם היה לי פה ידית אולי כמו בסופטים,
כן. גם בקייס, זה היה לי הרבה יותר נוח, בטח מזה. זה כאילו לא... זה כאילו, ברור שאתה רוצה שזה יהיה פה הידית נסיעה שהיא במרכז, אבל זה לא באמת נוח, כי תראי, זה על הרצפה ועוד לא הרמתי. כן, זה לא מאוזן. אם זה היה לי פה, זה היה לי הרבה יותר נוח, ויש מצב שגם יכולתי מפה לתפוס ולסתובב, כן. היה הופך את הידית כזאת, זאת הייתה הופכת להיות הידית עזר. הפסיבית, המשנית. כן. זאת הייתה הידית היותר מרכזית, ואולי שווה שיהיה דאבל, אחד פה ואחד כן. פה. אבל אין ספק ששתי אלה יכולות להיות מועילות. אוקיי. זה וזה. כי לפעמים אתה רוצה שהוא יהיה הגלשן, שהוא יהיה שטוח, ואז נגיד רגע להרים מפה, זה היה כאן. אז כאילו רגע להניח אותו ולדעת שאתה נזהר עליו ולהניח אותו על המסוע. כן.